שלום גיל. היי, שלום. מה שמשפחתך? בר-און. בר-און, כן. מדוע אתה פונה אלינו, גיל? זהו, אז אצלי יש סיפור יוצא דופן קצת, כי זה, מה שאומרים, אני לוקח את הלונג שוט, כי זה מישהי שאני הכרתי לפני 8 שנים, שמשום מה לא יצא לי מהראש, ואני חיפשתי אותה כבר בכל מקום אפשרי כמעט, לא הצלחתי למצוא אותה. וקיוויתי, איזו ידידה שלי אמרה לי על התוכנית שלכם, וחשבתי לעצמי ששווה לנסות. אתה כבר עוררת את סקרנותי וגם את הסימפתיה שלי. בוא תספר לנו קצת יותר פרטים. זה היה ב-2003. עבדתי אז בחברה שקוראים לה TNS טלסקר ברמת גן. והייתי עובד חדש שם. זאת אומרת, לא הייתי הרבה זמן, וגם לא נשארתי הרבה זמן. זה היה בבנייני התאומים ברמת גן, ויום אחד הייתה לנו הפסקה, ופתאום ראיתי מישהי ממש מקסימה, מישהי שלא ראיתי אף פעם. זאת אומרת, משהו מאוד מיוחד. זה לא היה יופי חיצוני, זה היה ממש יופי פנימי. זאת אומרת, זה היה גם יופי חיצוני, אבל שנינו הסתכלנו אחד לשני בעיניים, וכאילו התקרבנו, ממש כמו באיזה סרט הוליוודי כזה. עמדנו ממש קרוב והסתכלנו אחד על השנייה, וזה היה משהו מאוד מאוד מיוחד. זה היה נראה לי הפעם היחידה בחיים שלי שהיה לי אהבה ממבט ראשון ועוד הדדית כזאת. ואז לא הספקנו הרבה לדבר כי נגמרה ההפסקה. היא רק אמרה לי שקוראים לה קרן, אז אני הייתי בן 22 והיא הייתה בת 23, היא אמרה שהיא מרמת גן, ושהיא לפני זה עבדה באיזו חברה של עורכי דין, היה איזה סיפור עם הבוס שלה, אז היא עזבה. וזהו בעצם, ניסינו לדבר אחד עם השנייה גם בעבודה, ולא ממש הצלחנו. ובסוף, בסוף כבר כתבתי אפילו את המספר שלי על הנייר, משהו שאני עוד לא עשיתי אף פעם, כי אני לא אוהב להתחיל עם בחורות כל כך. אז סוף סוף הייתי אמיץ מספיק כדי לעשות את זה, והיא בדיוק נכנסה למעלית, נסגרה הדלת, וזהו, לא הצלחתי יותר לראות אותה, היא לא חזרה יותר לעבודה. וניסיתי לשכנע את עצמי שזה סתם היה משהו מאוד מיוחד, וזה כל מה שזה היה. אבל משום מה היא לא יצאה לי מהראש שנים, ואני אפילו הייתי נשוי, ועדיין אפילו לפעמים חשבתי עליה. ועכשיו שהתגרשתי לפני איזה שנה, פתאום החלטתי שזה שווה להעיב, שווה לעשות את זה. כתבתי עליה בפייסבוק, כתבתי עליה בבלוג שלי. אמרתי לעצמי, אני אלך עד הסוף, אם זה לא היא או כבר יש לה מישהו, אני לא יודע מה, אני חייב לעשות את זה. אפילו רק בשביל להגיד לה שהיא תדע כמה שהיא מיוחדת, שיש מישהו שחשב עליה כל כך הרבה שנים. וזהו בעצם. תראה, את הסימפתיה שלי כבר קיבלת עוד בהתחלה והיא גדלה אחרי הסיפור הזה. אתה יכול לשים את היד על אותה נקודה, אותה שנייה, אותו מבט שכבש אותך? מה זה היה בדיוק? זה היה משהו קסום, משהו ממש מיוחד. זה היה באמת חד פעמי. לפעמים אני רואה, יש המון צירופי מקרים מאוד מדהימים, נשים שנראות כמוה, שאני רואה בסרטים וכל מיני דברים מאוד דומים. והיה לה עיניים חומות, והיה כזה מבט ממש עמוק, ממש ראיתי את הנשמה שלה, ורגשתי שהיא רואה את הנשמה שלי, וזה היה משהו באמת שלא חזר על עצמו. ואני לא מבין למה זה, אבל זה פשוט ככה. ויצא לי לשמוע המון סיפורים מאוד מדהימים על זוגות שהצליחו ככה למצוא אחד השנייה אחרי שנים. זה נתן לי קצת תקווה, ואני כן אדם שמאוד מאמין בדברים האלה. אני מאמין שזה יכול לקרות, כאלה ניסים. ואני באמת מקווה, כי אחת הסיבות גם שהעזתי לעשות את זה, זה גם לתת השראה לאחרים, שגם אם היה לי את האומץ לעשות את זה, אז גם הם יכולים להעיז לחפש, גם אם זה יראה הכי הזוי, או שאני ממש שוגע שאני לא מוותר ככה. וכן, אני בן אדם שכל הזמן מדבר על אהבה המון, לא מדבר על בבני זוג, אני מתכוון גם בכלל, משפחה, חברים, אנשים זרים. אני מאוד מאמין בזה, וחשבתי לעצמי שאם אני כל כך הרבה מדבר על זה, ואת מי שאני הכי רוצה אני לא העזתי לחפש כל כך עד הסוף, אז החלטתי לעשות את זה. וגם הלכתי עוד למשרדים של החברה ושאלתי אולי יש להם פרטים, אבל זה כבר היה מאוחר מדי, כבר זרקו את הכל.
תראה, בא לי לשאול אותך שאלה פולנית מאוד, אבל אני אעזוב את זה. אנחנו מחפשים את קרן שעבדה בשלהי 2003, סוף דצמבר 2003, בחברת האומר במגדלי התאומים ברמת גן. כן, TNS טלסקר. שם היא עבדה. כן. זה היה ממש שנינו, אני חושב, עבדנו אולי פעמיים, 3, לא היינו שם הרבה. ולקרן יש עיניים חומות? עיניים חומות, היה לה שיער ארוך חום או שחור. היא הייתה קצת, אני חושב, יותר נמוכה ממני. נראה לי שהייתה משהו כמו 1.60 ומשהו, והיא הייתה רזה, והיא לבשה כזה מעיל גשם ארוך כזה מבד שחור. והיא אמורה להיות ב-31 היום. היא אמרה לי שהיא עם רמת גן, אבל לא בטוח שהיא עדיין שם היום. אבל... פה, אתה יודע מה? בוא נפנה למאזינים. אולי, אתה יודע, אנחנו יורים בעצם חץ של קופידון עכשיו. כן, כן. גבירותיי ורבותיי, אתם יכולים לסייע, אולי קרן, אולי את שומעת, אולי את זוכרת, אולי את רוצה אפילו. 052-999-0006 או באמצעות הדואר האלקטרוני שלנו מדור2@gmail.com. גיל בר-און, תשמע, אני לא יודע כמה מבינים את זה, אבל אתה ראוי לקינה על כך שאתה יודע להרגיש כל כך ולבטא את זה כל כך ולא להתבייש כל כך. כן, תאמין לי, אני קמתי ממש מוקדם הבוקר, לא הצלחתי להירדם, הייתי מאוד... אני עכשיו עדיין מאוד מתרגש מזה. אז אנחנו מקווים בהחלט שהשיחה הזאת תועיל. שיהיה לך יום טוב. תודה רבה, באמת, אני מקווה שיהיה סוף טוב לסיפור הבא הזה. אנחנו נהיה הראשונים שנשמח לעמוד עם כינורות מאחוריכם ולספר את זה. תודה רבה, באמת. תודה. יום טוב.